שלום, שמי אלמנור ורציתי לספר לכם על המחקר שלי. מאז ומתמיד מתמטיקאים נעזרו בכלים כמו סרגל, חשבונייה וחוגה. בעזרת כלים אלו המתמטיקאים ביצעו תגליות אמפיריות, הם ראו תופעות ותבניות שונות ומתוכם יצרו השערות שאותם הם הוכיחו. השערות היו מאז ומתמיד חלק מהותי וחשוב ביותר במחקר המתמטי. פעמים רבות ההשערה הנכונה תוכל לקדם רבות שאלה פתוחה. המחשב, כלי חזק ביותר, נכנס לחיינו לפני בערך 50 שנה, אך למרות הכוח הרב של המחשב, הוא אינו נפוץ בשימוש במתמטיקה. המחקר שערכתי מקדם את סגירת הפער הזה. באופן ספציפי, המחקר התמקד בהשערות המערבות שברים משולבים. העניין בשברים משולבים נובע מכך שקיומם של שברים משולבים מסוימים יוכל לפתור מספר בעיות פתוחות בנות מאות שנים הקשורות לקבועים מתמטיים יסודיים. במחקר הוצגה שיטה חדשה, אלגוריתם. שרותם את כוחו של המחשב לצורך מציאת השערות. האלגוריתם שהוצג בעבודה נעזר בטכניקה שונה שלא השתמשו בה בתחום זה. שיטות מתוך, מתוך העולם של אופטימיזציה. האלגוריתם שהוצג יכול להיות צוהר למשפחה חדשה של אלגוריתמים. המחקר הכללי שנעשה בקבוצת המחקר בה השתתפתי באמת הוביל ליצירה של השערות רבות בתחום של שברים משולבים, שאותם אנחנו חוקרים היום ואנחנו מאמינים שיוכלו לקדם את תחום זה.